הדיקור הסיני הומצא לפני אלפי שנים בסין, על ידי אנשים מאוד מאוד מוכשרים. הם הצליחו לפענח את המבנה החשמלי העיקרי של הגוף, וגם את רוב המערכות המתפקדות בגוף. ובאמת התפיסה הסינית אומרת, יש בן אדם כמכלול שלם, ועכשיו בואו נחפש מה בתתי המערכות שלו גורם להשפעה במקום אחד אל מקום אחר. ובעצם המערכת הזו של המרידיאנים, שמעבירה את אותם זרמים ואת אותו מידע מאזורים שונים בגוף, אם יש לה סתימה, אז אפשר לשחרר לה את הסתימה. נגיד שיש לנו עכשיו איזושהי מערכת חשמלית, ובמקום מסוים יש איזשהו קצר קטן. מה קורה? האנרגיה שהייתה צריכה לעבור ולהגיע לכל מקום, פשוט באותו מקום מתבזבזת ולא ממשיכה לנוע. אותו אירוע של קצר, הוא בעצם מייצר גם בזבוז אנרגיה וגם עוצר את הזרימה, ואנחנו כנראה בנויים על זה שהזרימה צריכה להיות בתוכנו. זרימת הדם וזרימת החשמל וזרימת המזון וזרימת החמצן ופינוי ה-CO2, כל הדברים, הכל צריך לזרום. הלכתי ללמוד את הנושא אחרי שנחשפתי בכמה מקרים להצלחה שהפתרונות הסינים יודעים להביא לדברים שהרפואה המודרנית שבמקרים רבים עוסקת בתחום צר, איך נושא של בעיות אנדוקריניות, כמו למשל מישהו שלא גובע, קשור בכלל בהתנהלות של הכבד, או איך בעיות של פחד נפטרות על ידי לחיצות במקומות מסוימים או דיקור במקומות אחרים. וכשראיתי שזה באמת עובד, הלכתי ללמוד בצורה פורמלית. הרפואה הסינית באמת יצרה תהליך שהוא יהיה יעיל, שאפשר יהיה לטפל בהרבה אנשים עם אותם מחתים. כשעוברים לטיפול העצמי, אז בן אדם יכול לטפל בעצמו או עם מחתים, אבל בשביל זה הוא צריך ללמוד וצריך לקנות מחתים, וצריך לא לפחד גם לדקור את עצמו, או ללחוץ, שזה משהו שכל אדם יכול לעשות. ובשלב מסוים היה נראה לי שכדאי מאוד ללמד אנשים שידעו לעזור ולטפל בעצמם. הדיקור הוא יכול להזיק לבני אדם? אז בהחלט כן. גם דיקור יכול להזיק וגם לחיצות יכולות להזיק. לכן אני מקפיד ללמד את האנשים לא ללחוץ, ובטח הם לא מדקרים, במקומות שבהם נמצאת המחלה עצמה או הדלקת עצמה, או הכאב המרכזי הראשי המוביל. זאת אומרת, אם יש לך כאב גב, לא תלחץ ולא תטפל בגב. אם יש לך כאב ראש, לא תתחיל לעשות לעצמך לחיצות בראש. הסיכוי שיחמיר לא יותר קטן מאשר הסיכוי שיבריא. אבל לחיצות במקום רחוק, שאין בו בכלל כאב שמקושר אל אותו, או אל אותה בעיה, לחיצה רחוקה לא מזיקה אם לא עוזרת. הרבה פעמים עוזרת. ויש מקרים שזה באמת לא עוזר, למרות הלחיצות ולמרות הדיקורים? אנשים בריאים, מתפקדים, ושלא נמצאים במצב של מחלה כרונית קשה, לא פגשתי מקרה שלא עוזר. פגשתי מקרים שצריך היה לחפש יותר פעמים עד שמוצאים את הנקודה. אבל, בהחלט יש מקרים שבהם בלחיצות לבד או בדיקור לבד, לא ניתן להגיע לפתרון, ובוודאי שהרפואה המודרנית שבסופו של דבר מטפלת בכימיה של הגוף באמצעים כימיים היא דבר חשוב ומהותי. כשהגענו אל המצבים הקשים, עדיף לא להגיע אל המצבים הקשים. ככלל, כל אדם שקיבל תרופות הוא ממשיך עם הטיפול הרגיל שלו ולא משנה בו כלום. מה שכן, הוא מוסיף את הטיפול של הלחיצות. כולנו מדברים בעולם המודרני על הסטרס וסטרס וסטרס וסטרס. בפועל, האירוע הזה של פחד הוא אירוע שאצל האדם החייתי, המקורי, זה אירוע מציל חיים. כן, ראית עכשיו אריה, אם לא תפעיל עכשיו מערכת פחד שתגרום לך לרוץ מהר, אתה איננו. העניין הוא שאם הגוף לא יודע להפסיק לייצר את אותו הורמון שנקרא קורטיזול, שמשתחרר בעקבות אירוע של פחד, הקורטיזול הזה
מצטבר ומצטבר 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 עד מצב שהוא מתחיל לפגוע בהמון מערכות. והאירוע הזה של סטרס ופחד הוא, אני חושב, הדבר שבעידן המודרני, כנראה הדבר הקשה ביותר שהאוכלוסייה נחשפת אליו, והפתרונות אליו בינתיים הם בסופו של דבר קחו ציפרלקס. אבל, כן, להרוג בעצם את אותו בכימיה, ואני בעד כימיה. כן, אבא שלי הוא דוקטור לכימיה, ויש לי בן שלומד כימיה, אני בעד כימיה. אבל יש גם אולי פתרונות אחרים, ותכף נסתכל ונראה אותם. אני לא פגשתי מקום שחצי מהאנשים לא ידעו להגיד לי, כן, כן, אנחנו מכירים את הנקודה הזאת. כן, שהיא טובה, אגב, היא טובה לכאבי ראש, היא טובה להרבה דברים, היא גם טובה לנושא הפחד. כואב מאוד. מצאת. אין מישהו שאין לו פחד. אין, זה... תקשיבו, אתם כבר בגיל שאתם יודעים שאם אתה קם בבוקר ולא כואב לך כלום, סימן שלא קמת. פעם ביום, צ'יק, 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 הלאה. פעם בשלושה ימים, פעם בשבוע, אבל כן להכניס כן לריטואל. לא יהיה בריטואל, ישכח. יגיע הכאב, נרוץ לרופא, נקבל סקים של כדורים. של כדורים. יש לי איזה מישהי שהיא אמרה לי, 20 שנה אני סובלת מסינוסים. ולקחה תרופות כאלה ותרופות אחרות, ואמרתי לה, את יודעת מה? בואו נעשה ניסיון. פתאום אני לוחץ, יוצא שפריץ, כמו כל הנוזלים כאילו בורחים החוצה. אמרתי לה, כל מה שאת צריכה לעשות עכשיו, מצאת לך את המקום, וחצי, שחררי את הנוזלים פעם ביום, לא יהיה לך לחץ. הנקודה הזאת, בלאדר 67, היא נקודה שכמעט כל האנשים שיש להם עכשיו בעיה בגב תחתון, כשהם ילחצו כאן, פשוט זה יכאב להם. תביא רגע את הרגל. פה כואב? הערוץ הזה שנקרא בלאדר, זה ערוץ שמתחיל גם באצבע. אגב, הרגל מחוברת לכל הגוף, אל הגב ואל הראש. יש עוד שני סודות חשובים לגבי הגב. הטוסיק, כן? הוא מלא שרירים. השרירים האלה, הם הרבה פעמים יש להם נקודות שבדיקור מערבי קוראים להם טריגר פוינט. בדיקור סיני, חלקם אגב לא יושבים על המרידיאנים. מה שאני מצאתי שהכי יעיל גם לעצמי וגם לאנשים, השולחן הזה קצת נמוך. אבל למצוא פינה של שולחן בגובה מתאים לך, ומה להגיד לכם, לעמד, כי קשה עם ה... באמת קשה לתפוס דרך השומן את הנקודה. אבל אתה משחק מול ה... כן, אני אעשה טיפה ככה. אתה משחק עם הטוסיק. כן, זה לא זז. מול הנקודה... פתאום מצאת הנקודה כואבת, שם אתה נשאר ועושה קצת תנועות, לא בגובה הזה ולא בתנאים האלה. נקודה הזאת, נקודה הכי חשובה כמעט בגוף. השנייה, אני חושב, הכי חשובה. על הראשונה הכי חשובה נדבר עוד מעט. תורידו סנדל... אני נמצאת פה, אתם יכולים לראות אותה גם שם. היא נמצאת, כאילו יש את הקו הזה של הקריות, מיד אחרי הקריות, באמצע קצת לכיוון האגודל. תלחצו שם, תרגישו אם יש כאב או אין כאב. יש כאב. תקשיבו, אנחנו בטבע שלנו היינו הולכים יחפים. ההליכה היחפה על אבנים מייצרת כל הזמן רפלקסולוגיה טבעית לרגל. והנקודה הזאת מתניעה את הפעולה של הכליות. עכשיו, הכליות הן קריטיות לתפקוד שלנו. לחצנו כמו פומפה. פתאום דחפנו פנימה אנרגיה לתוך ערוץ הכליות, ועכשיו הכליות יעבדו יותר טוב ביחד עם עוד מערכות אנדוקריניות נוספות. אני מחפש בכוונת הדברים הפשוטים והלא קרובים לאזורי הכאב, כדי שבאמת בן אדם יכול לעשות את זה לעצמו ולא להחמיר את המצב. מערכת העיכול מתחברת עוד פעם לכל האיברים בגוף. את הסינים גילו שהצד הזה של היד הוא המעי הדק, בדיוק. הצד הזה הוא בעצם המעי הגס. ואני מגיע עכשיו לנקודה הסינית הכי, הכי, הכי חשובה. זה בערך שלוש אצבעות, כל אחד עם האצבעות שלו, מתחת לפיקה של הברך, יש נקודה שהסינים מאמינים שכל החיים מתחילים ממנה. ST36, יש לה סגולות להמון המון דברים, אבל גם למערכת העיכול, כי סטומק זה ברור שזה חלק בסיסי, כן, במערכת העיכול. בן אדם צריך להרגיש מה בסוף עושה לא טוב. אני נתתי לכם פה נקודות
שידעתי שנמצא אותם פה בקלות, זה לא צריך לעשות בשביל זה חיפושים, כן, מלכותיים, כי זה שם. אבל בן אדם יכול להביא את זה לזה שהם לא יחוו, לא יהיו דפוסים, וירגיש יותר טוב.